קודם כל אורן הגיע לפה, כי אורן אסתמטי כרוני, לוקח משאפים סטרואידים, עם הכל, ואחרי כמה התקפים הוא ניסה פה את החדר מלח, עזר לו, ולקחתי ממכם את המנורת מלח, ומזה כמה שנים שהדלוקה לו בחדר, היא מאוד עוזרת, ובאמת רואים את ההבדל, כאילו על המנורת מלח מתאסף כל בוקר מים וזה, ואני רואה את הלחות, כי כנראה יש בעיות בחדרים שאנחנו לא יודעים, שזה הלחות של החדר. וכל הלחות מתאספת במלח, וזה סופג בעצם מה שאורן והילדים אסור להם לספוג בנשימה שלהם בלילה, וזה עוזר להם. הם נושמים יותר טוב, הוא גם הפסיק הרבה מהמשאף הוונטולין, הוא כבר לא משתמש בו. בוא נגיד, אני לא כל כך אוהבת רופאים, כי הרופאים לא... הרופאים זה ישר תרופות, אנטיביוטיקות, עניינים, ואני לא אוהבת את זה, ואני רואה את הדרך הפשוטה, שזה האבנים שלך. ושזה יותר עוזר, אז אני, בגלל שהם קטנים, אני רוצה למנוע מהם את כל התרופות הכימיים האלה. אז אני מעדיפה קודם לעשות עם זה. חוץ מזה הם לפני גיל 8, ואני מבינה שעד גיל 8 יש מצב לתקן את זה. אז עדיף לעשות את זה עכשיו, מלהתחיל עם תרופות, אני לא רוצה את התרופות.